למה דברים רעים קורים לאנשים טובים? מאז 7 באוקטובר, השאלה הזו פשוט לא מרפה. כל יום, בחדשות, בשכונה, אני רואה אנשים טובים שנתנו מעצמם לחברה ולמדינה, והיום הם קוברים את הילדים שלהם. הם מחפשים את האהובים שלהם, אין להם בית לחזור אליו. עכשיו, אני לא יכולה לחשוב על זה בלי לרצות הסבר. למה זה קרה? איפה הצדק בתוך כל הדבר הזה? לפני 1000 שנים זעק את השאלה הזו איש אחד שאיבד בבת אחת את כל עולמו. אני לא בטוחה שהתשובה שהוא קיבל תספיק לכם, אבל חשבתי לספר לכם איך היא עוזרת לי. כשדברים רעים קורים לאנשים טובים ואני לא יודעת מה לעשות עם זה, אני שואלת את איוב. איוב היה במילה אחת 10, הכי טוב שיש. תם, ישר, ירא אלוהים ושר מרע. כל התכונות הטובות ביחד. הוא גם חי טוב. היו לו 3,000 צאן ו7,000 גמלים. היו לו 500 אתונות ו500 בקר. והכי חשוב, הייתה לו משפחה גדולה. 7 בנים ו3 בנות שאהבו אחד את השני, ואיוב אהב אותם והתפלל עבור כולם כל יום. אבל ביום אחד הכל התהפך. 4 מלאכים מגיעים אליו בזה אחר זה עם חדשות איומות. הצאן, הבקר, הגמלים, האתונות, הכל הלך ואיננו, נעלם, נגוז. איוב לא מספיק אפילו להקל שלא נשאר לו רכוש או פרנסה בעולם לפני שמגיעה הבשורה הקשה ביותר. 10 הילדים שלו ישבו בבית האח הבכור כשרוח גדולה נפלה על הבית והרגה את כולם כאחד. ככה, בלתי נתפס. בהתחלה, איוב מנסה להגיב מהשכל. אלוהים נתן, אלוהים לקח. זה הכל מתנה משמיים. עירום יצאתי מבטן אמי ועירום אשוב שם. ככה זה החיים, לא? אבל מהר מאוד זה מפסיק לעזור לו. ואז איוב פשוט שותק. 3 חברים מגיעים לנחם אותו. שבוע שלם הם יושבים איתו בשתיקה. כשסוף סוף איוב פותח את הפה, אכפת לו רק מדבר אחד. להבין למה זה קרה לו. עכשיו, טוב שיש חברים, לא? אז זהו, שלא בדיוק. כשחברים של איוב מנסים לעזור לו להבין, הם מוסיפים אסון לאסון. אדם לעמל יולד, אומר החבר הראשון. כלומר, אתה בן אדם ולכן נועדת לסבול. אבל איוב לא קונה את זה, אין שום דבר אנושי בסבל שלו, והוא לא מכיר אף אחד שסובל כמוהו. 6 צרות יצילך וב7 לא ייגע בך רע, אומר החבר השני. כלומר, יש מצב שהמכה שקיבלת בעצם הצילה אותך ממשהו אחר. אבל גם זה לא עובד על איוב. הרי הוא איבד את כל מה שהיה לו בעולם, ממה כבר יכול היה להינצל? החבר השלישי כבר אומר לו, האנוש מאלוה יצדק? כלומר, לא נעים להגיד, אבל יש צדק בעולם, ואם נענשת כל כך, סימן שחטאת, טעית איפשהו. איוב משתגע מזה, עד מתי תדקוני במילים? הוא אומר, אני לא יכול לחשוב על משהו אחד, דבר אחד שעשיתי, שמגיע לי העונש הזה. הוא מפנה את השאלה לאלוהים. הוא אומר, אני אקבל כל גזר דין אם אתה תסביר לי למה זה קרה לי. עם כאלה חברים, טוב שאלוהים הגיע לנחם את איוב. אלוהים לא מבזבז זמן על הסברים, אלא מדבר לאיוב מן השערה. יורה אליו שאלות בקצב מסחרר. איפה היית כשבראתי את העולם? אתה יכול להגיד לי איפה מתחילה האדמה ואיפה היא נגמרת? אתה אומר לשמש איפה לזרוח ומתי? אתה דואג לצידה, לעורבים ולטרף, לאריות? אתה הופך את המים לקרח? וככה עוד ועוד ועוד שאלות על תופעות טבע ובעלי חיים, על ימים ויבשות. עכשיו אלוהים לא אומר לאיוב מילה אחת על צדק. הוא לא נותן לו תשובה לשאלה שכל כך הטרידה אותו. אבל אחרי 40 פרקים שאיוב מסרב להתנחם, פתאום הוא נרגע. הוא אומר לאלוהים, ניחמתי על עפר ואפר. ואני שואלת, למה? מה במפגש עם אלוהים ניחם את איוב? אולי איוב הבין שהוא לא שולט בטבע. אז אין לו מה לחפש מה הוא עשה לא נכון כמו שהחברים שלו אמרו לו לעשות. ויותר מזה, כנראה שאיוב מרגיש שאלוהים איתו. אוזני שמעתיך, עיני ראתיך, הוא אומר לאלוהים. שמעתי אותך ואתה אותי, ראיתי אותך ואתה אותי. והמגע הזה היה לו יותר מנחם מכל תשובה שהוא היה יכול לקבל באותו הרגע. התשובה של אלוהים לאיוב לא מניחה את הדעת, אבל היא מרגיעה את הלב. וכנראה לזה איוב היה זקוק יותר מכל. אז למה דברים רעים קורים לאנשים טובים? אני עדיין לא יודעת. אבל למדתי מאיוב משהו אחר שאולי חשוב לנו יותר לעת הזו. איך להיות חברים וחברות בזמן של מצוקה גדולה. איך לשמוע ולראות ולהיות נוכחים באמת, ליצור חיבור. זה די מטורף שסיפור בין 1000 שנים יכול לתמוך בנו עכשיו, כשכל כך הרבה אנשים עוברים תקופה קשה, ולכל אחד מאיתנו יש איזה איוב בכיתה, בשכונה, בקבוצת וואטסאפ, אפילו בבית, וקשה לדעת מה להגיד ומה לעשות. אם תשאלו את איוב,
הכי חשוב זה להרגיש ביחד. אז פעם הבאה שמישהו שואל אתכם את השאלה הזו, אל תיתנו לו תשובה. תשאלו אותו איך אפשר להיות שם בשבילו ברגע הזה.